דוקטור רבקה נריה בן שחר, שעוסקת בתקשורת היום במכללת ספיר, חקרה את קהילת האמיש והשוותה אותה לחרדיות, והיא עכשיו תשכיל אותנו. ערב טוב. לא נדבר הערב על האמיש, אלא אני רוצה להתחבר להרצאה הנפלאה שלך, אלכסנדרה. קראתי כמה גרסאות שלה ששלחת לי, והתענגתי לראות איך ככה התפתחת. זה נושא מרתק, זה באמת באמת נושא מרתק, ואני לוקחת אותו לכיוון טיפה שונה, לשתי מרניגות נוספות, ציטוט לפניכן, נכון שהגבר הוא הראש, אבל אנחנו הצוואר, אנחנו מנווטות את הראש לאן שנרצה, ובשמחה נדון האם זה פמיניזם או לא. אז קודם כל שוב תודה, ואני מודה שאת הרבנית ליסה דדון ורונית ברש לא זכיתי להכיר, אבל אני אשמח לשתף אתכם מהחוויות שלי בסעודות אמנים, שתכף אסביר מהן, עם הרבנית סימה תורשי והרבנית נועם זיגדון ועוד כמה רבניות. כל השמות שמוזכרים במצגת הזאת הם בדויים מסיבות ברורות, אבל הרבניות האלה מוכרות ודווקא רצו ששמן יישמע. אז אני ערכתי, אני לא מבינה לצערי כמעט כלום במחשבת ישראל בשונה ממך, אבל המחקר שלי באמת היה מחקר אנתרופולוגי, איכותני, פמיניסטי, קלאסי. הייתי ב-23 חוויות מופלאות של סעודות אמנים וטקסי הפרשת חלה, חלקם גם וגם וחלקם רק אחד הטקסים, וערכתי 53 רעיונות עומק עם נשים שהשתתפו בטקסים ונשים שהנחו אותם. ולכן חלק מהדברים שאני אגיד מבוססים, זאת אומרת, הכל מבוסס על מה שאנשים אמרו, אבל חלק זה הנשים המנהיגות וחלק זה הנשים שהשתתפו. שנייה, אני לא באה. רגע, סליחה. כמה מילים על סעודת אמנים. אני חושבת שגם הרבנית דדון וגם הרבנית ברש מדי פעם עושות סעודות אמנים, הם יותר לקחו את הטקסים הגדולים והפרשות חלה. סעודות אמנים הם פשוט המצאה, אבל המצאה מדהימה, שהתחילה בישראל בתחילת שנות ה-2000. בעצם הרעיון מבוסס על מה שהיה נהוג בתקופת הגמרא, לעשות ארוחה של ילדים שכונתה נוטרי אמנים, חילקו לילדים מיני מתיקה, והם ברחו ואמרו אמן, וככה הייתה גישה שזה מביא זכויות. בחלק מקהילות צפון אפריקה נוהגים לעשות את זה בסעודות אבל, אבל הרעיון של לרכז קבוצה של נשים ובא לאכול מגוון סוגים של אוכל כדי להגיע למקסימום ברכות הוא חדש לחלוטין, וכל החוטים שניסיתי למשוך הובילו אותי לרבנית טובי צייטלין ברון, מעוכבת שידוך הייתה, כבר לא, ליטאית, חרדית, שבעצם התחילה את זה כאיזושהי פעילות במחנות של בית יעקב, וזה הפך לטרנד פופולרי מטורף. בעצם מה יש שם? קבוצת נשים מתכנסת והן אוכלות מגוון ברכות, מזונות, גפן, עץ, אדמה, שהכל, לפי הסדר הזה, וכך אף ברכה לא פותרת את האחרת, והן בעצם מרוויחות את האמנים. כל אחת מברכת בקול וכולן עונות אמן, ותעשו את החישוב מה קורה אם יש 500 נשים, 5 סוגי מזון, וכולן עונות אמן אחת אחרי השנייה. זה אירוע שלוקח הרבה מאוד זמן, אבל הוא מדהים. לא היו שם רק חרדיות ולא רק חילוניות, ופה אני מאוד מתחברת להרצאה שלך. הן לא רק מחזירות בתשובה. באות לתקסים האלה ולנסיעות, לאומן וכל הדברים האלה, גם נשים מהסקאלה הכי חרדית, ראיתי תולדות אהרון וחד וסתמר, ועד נשים באמת חילוניות לחלוטין שפשוט רוצות לחוות את החוויה. מהצפון עד הדרום, והמשכת לחול, הייתי בסעודת אמנים אחת בניוטון, במסצ'וסטס. היא הייתה כמובן שונה לחלוטין מטבע הדברים, אבל מזמן חצה את הים. רמת השכלה מנשים בכירות, משכילות, תארים, עורכות דין, כל המיתוס.
ועד נשים באמת שלא סיימו 12 שנות לימוד, עקרות בית, מעשירות ועדניות, כל התחומים. אני מתחברת גם למה שאמרת, הן מקדשות את הבית הפרטי, אבל הרבה מהן נכנסות, חלקן בפעם הראשונה בחייהן, לעזרת הגברים בבית כנסת, ושם עורכות את הסעודות. לחלקן זאת הפעם הראשונה שהן מגיעות קרוב לארון הקודש, מאז אולי שהן היו בנות שנתיים, שלוש, ובחלק מהתקסים האלה הרבניות מנצלות את החוויה ומזמינות את הנשים להתקרב לארון הקודש, לגעת בפרוכת, לתת נשיקה ולהתפלל על כל מה שהן רוצות. וזאת חוויה מאוד מאוד חזקה, בדרך כלל מלווה בהרבה מאוד בכי. כשניסיתי לשאול אותם אם זה פמיניסטים כל כך נרתעו ונבלו, מה פתאום, מה פתאום, לא ביקשתי לקרוא בתורה, אבל הנגיעה שלהם, החוויה הכל כך מוחשית הזאת של נגיעה בכתיפה, הייתה בעיניי חוויה מאוד חזקה. מבחינת ההנחיה, כאן אני מתחברת אלייך לעניין המנהיגות ולוקחת את זה לשני כתבים שונים. אני ראיתי סעודות המנים או טקסי הפרשות חלה שנשים ערכו לעצמן. ובטקסים כאלה המנהיגה היא אישה מתוך הקבוצה. לפעמים יותר קריזמטית, לפעמים פחות, לפעמים זאת ההזדמנות שלה ככה לבלוט בקבוצה ולעשות משהו. היא שולחת מייל, היום זה וואטסאפ, מתקשרת לכולם, אומרת להם הערב או בראש חודש, בבית זה וזה, את מביאה סלט, את מביאה זה, את מביאה זה. ובעצם מה שהן עושות זה מתכנסות ביחד, מברכות, מתפללות, לפעמים עם הפרשת חלה, לפעמים בלי, ובדרך כלל הטקס הופך לקבוצת תמיכה אישית, אנושית, מופלאה ומרגשת. בקוטב השני באמת נמצאות הכוכבות, האורחות, אני שוב מתחברת אלייך, כאן אני לוקחת את נועם זיגדון ואת סימה תורשי. בדרך כלל מי שמזמינות כוכבות אורחות הן נשים חילוניות, שבוחרות במסיבת רווקות, במקום להזמין כל מיני דברים שלא כאן המקום לפרטן, להזמין רבנית שתבוא ותעשה להם הפרשת חלה וטקס וריקודים ושירים והתרגשויות, ואז באמת הרבניות הכוכבות האלה נמצאות בדרך כלל יותר בטקסים של חילוניות. אבל שוב, גם לחילוניות האלה יש חברות דתיות וחרדיות, ואז הטקס הופך להיות ככה. הייתי בכמה סעודות המנים שכל האוכל היה לא כשר, למעט השקיות הקטנות שהם הכינו לסעודה עצמה. זה ככה הזהירה אותי כשנכנסתי, אין פה שום דבר כשר, תוכל לאכול מה שהרבנית אוכלת, שזה איזה צימוק בגלה אחד וככה. גם המנהיגות וגם הכוכבות בדרך כלל, אבל שוב, לא תמיד קריזמטיות ברמות שקשה לציין, ואני חושבת שהסרטים שלך יראו את זה מאוד יפה. אחת הרטוריקות שאני ראיתי, ושוב אני נהנית להתחבר אלייך, זה החיבור לניסים. עכשיו, שיקום מי שיודע שהוא לא מת, שיהיה לו איזה נס, אוקיי? החוויה של הנס היא נפלאה, היא מרוממת, והסיפור של הנס הוא גם חלק מזה. ובהרבה מהסעודות, גם באמת הפרטיות וגם ההמוניות האלה, חלק מהחוויה, חלק מהרטוריקה, היא לספר על נס שקרה בעקבות סעודת המנים. סליחה. לפעמים מי שמספרות על את הנס הן מנהיגות, שבעצם רוצות להזמין אתכם גם לפעם הבאה או לשכנע אתכם לבוא כי יקרה לכם נס. והרבה פעמים ברעיונות נשים עצמם סיפרו בהתרגשות ובבכי, על חברה שנפקדה, שהתחתנה, שהיה איזושהי חוויה מאוד מאוד חזקה, שבעצם הייתי בסעודה ונושעתי. מספרת לי אפרת, שהיא מנהיגה חרדית מירושלים, מנהיגה טבעית, היא לא מוזמנת לאיזה סעודות גדולות. מי שהיא רצתה בשביל הבן, היה לה בן גרוש, ובעלה קרס. היה קבלן בניין וקרס. אני רק רוצה לציין שהטקסטים עברו עריכה מאוד מאוד בסיסית, מדובר הרבה פעמים בנשים שמדברות ככה ברמה מאוד גבוהה, אבל זאת שפה דבורה, ושמרתי על השפה שלהם כמו שמקובל במחקרים איכותניים, אז אני לא רוצה חלילה שתדון אותם לכף חובה. היא רצתה לעשות בבית של הסעודת המנים. עשינו בבית שלה, וזה היה מאוד מרגש, מאוד גדול. עשינו גם הפרשת חלה וגם סעודת המנים. והיא זכתה באמת, היה לה בן גרוש בן 30 ומשהו. אחרי 3 חודשים הוא התחתן, ובעלה פתאום קיבל במכרז משהו. אז אנחנו רואים שהייתה סעודת המנים, הברכת בורא מיני מזונות, אנשים מחברות אותה לפרנסה. לא אמרתי קודם, אבל מי שמבקשת להיות אחרונה, היא זאת שזוכה להגיד את היעיר רצון, שהוא טקסט שהומצא על ידי אנשים עצמם, והיעיר רצון מחובר כמו שברכנו ברכת בורא מיני מזונות, כך אתה שזן ומפרנס את העולם, תיתן פרנסה ואז זאת שביקשה להיות אחרונה אומרת שם,
ואז אחרי רגע של שתיקה, כל הנשים מזכירות שמות של מי שזקוק לפרנסה. עכשיו, זה יכול לקחת באמת 3 דקות, וזה יכול לקחת 25 דקות, וזה יכול לקחת שעה. תלוי מי הם האנשים שזקוקים לפרנסה. לפעמים זה גם מוביל לאיזשהו סיפור אישי מרגש. בורא פרי הגפן. הרבנית סימה טרשי מספרת תוך כדי סעודה. הייתי בסעודת המנים, שהייתה שם אישה שכיוונה בגפן על חברה שלה שתתחתן. זה היה ביום ראשון, היא כיוונה עליה בברכת הגפן. ביום שלישי החברה מתקשרת. היא לא יודעת בכלל משום דבר, היא לא יודעת משום סעודת המנים. היא מתקשרת אליה ואומרת לה שהציעו לה אתמול שידוך. זה לא סתם, זה הכל מלמעלה. מוכנות, 1, 2, 3, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. וכולם ככה עם הכוסיות, בורא פרי הגפן, אמן, אמן, אמן. בורא פרי העץ, אנשים חיברו אותו באופן מאוד הגיוני לילדים, לפוריות, עובר בריא ולידה קלה. אני חושבת שזאת הברכה שבאמת היו בה הכי הרבה דמעות בסעודות שהייתי. ילדים חולים, ילדים עם קשיים, בעיות פוריות קשות, נשים בהיריון בחרדה מאוד גדולה, ונשים שהן פחות בחרדה, אבל כולן רוצות לידה קלה, ובדרך כלל הברכה היא שתהיה לך לידה קלה כתרנגולת. ואז מישהי ביקורתית אמרה לי, מי אמר שלתרנגולת זה קל? אבל... 1, 5 שנים לא הייתה בהיריון. זה אומרת לי צופיה, אם אני גאה ביחד עם מישהי אחרת סעודות המנים, כל שבוע ביד בנימין. מפוני גוש קטיף גרים שם, ואליהם התקבצו עוד גם עולים חדשים וגם קבוצות אוכלוסייה נוספות, והרבה נשים מהאזור יודעות שכל יום איקס בשעה מסוימת יש סעודת המנים ביד בנימין, והן פשוט דופקות בדלת ונכנסות כדי להתפלל, לבקש וכו'. 1, 5 שנים לא הייתה בהיריון, 1, 2 שנים. כולם לא נפקדו שנים. לאחר הסעודה הזו, חודש או חודשיים אחריה, בין 1 לשנייה, כולם נפקדו בבנים. כולם. בדרך כלל כמובן הם זכו בבן זכר, בנות זה פחות פופולרי בהקשר הזה. היה לנו גם פה חברה ש-18 שנה לא היו לה ילדים. וברוך השם עשו סעודה גדולה. סעודת אמנים לרפואתה ובאמת היא נושאה. אני לא יודעת אם זה רק הסעודה, אבל אני בטוחה שזה פעל גדולות נורא בשמיים. עם 100 נשים ומעלה יושבות ועונות אמן, וכולם ביחד. זה פועל, זה פועל, זה מרעיד את הרקיעים שם למעלה. אני רוצה לציין כאן משהו, ואני חושבת שיש הרבה אנשים שמאוד צינים ביחס לזה. יש לי חברה מאוד מאוד טובה, שגם ראיינתי אותה על המחקר, עובדת סוציאלית, תואר שני, ביקורתית, מה שתרצו, עם הרבה בעיות פוריות. כבר היו לה, ברוך השם, 3 ילדים אחרי טיפולים קשים, והיא מאוד רצתה עוד ולא הצליחה. וחברה אמרה לה, תגידי מתי הפעם הבאה שיש לך טיפול, ואני מבטיחה לך, אני מארגנת 40 נשים, באותו יום ובאותה שעה, כולנו עושות הפרשת חלה בשבילך כל אחת בבית שלה. והיא נורא ניסתה להיות צינית והיא לא הצליחה, ועם דמעות היא נתנה לה את התאריך ואת השעה. אז היא אמרת לי, ואני נכנסת ל-IVF, והחדר קר ומנוכר, ופתאום אני מתחילה לבכות כשאני חושבת על זה שברגע הזה ממש 40 נשים, כל אחת במטבח שלה, חלקן לא מכירות אותי בכלל, כולן עכשיו עושות הפרשת חלה בשבילי. והגיעו תוצאות חיוביות ויש ברוך השם ילדה במקרה הזה, בריאה ושלמה. והיא אמרה לי, את יודעת מה? אנחנו עובדות סוציאליות. זה נבואה שמגשימה את עצמה. זה ההרגשה הזאת שאת יודעת שלמישהו אכפת ממך ומישהו חושב עלייך ואת נכנסת בגישה חיובית וזה קורה. בורא פרי אדמה. אורנה היא מנהיגה דתית לאומית, גרה בנתניה, והיא מספרת לי ככה. באותו יום הייתה מישהי שביקשה לברך באותו יום על האדמה, כי האדמה זה בריאות. היא לקחה מלפפון ביד, והסתכלה על כולם ואמרה להם, תשמעו, אני נורא מתרגשת. זה פעם ראשונה בחיים שאני מברכת. ברכה על המלפפון, ברכה על הבריאות. בסוף הסעודה כל אחד נסע לדרכו. אותה אישה בדרך חזור מתנגשת חזיתית עם מסעית. האוטו שלה נהפך לפיצה, והיא איכשהו מצליחה להשתחל החוצה ועומדת שם כולה רועדת. היא עושה קשר ברור בין הברכה והתפילה שהיא עשתה קודם. מגיעים כוחות מד"א והמשטרה וצריכים לחלץ הרוגים ופצועים מהרכב. והיא עומדת שם רועדת ואומרת, זה המלפפון, זה המלפפון, בגלל המלפפון. גברת, מה מלפפון עכשיו? עד שהיא אומרת שזה הרכב שלה, והיא הייתה בתוך הרכב, לא צריך לחלץ משם. וככה, בזכות הברכה הזאת, כל המשפחה שלה חזרו בתשובה, כי שלחו את כולם לסמינר הרכב. שהכל נהיה בדברו, אנשים חיברו אותו לישועה כללית ופרטית,
כמעט בכל הסעודות שהייתי, מדובר על שנת 2011, התפללו על גלעד שליט, ואכן אחרי כמה חודשים, לא צריך לספר לכם מה קרה, אבל את זה מספרת הרבנית טובי ברון, שבאמת התחילה את הסיפור הזה, והיא אומרת ככה, הייתי בבית ספר במודיעין, אמרתי לילדים, אם יש מחבל שזורק עכשיו קטיושה מלבנון, 500 ילדים צעקו, ברכות, מצילות ממוות. חברות, משהו דוקר אותי בכיס. ואני מוציאה מהכיס פתק. יום קודם הייתי במסיבה פנסי פנסי ברעננה. היא מתארת שם את כל היעלומים וזה, אבל דילגתי. מגיעה אליי הסבתא ומספרת שהנכד שלה עשה עלייה והיום הוא חייל בצהל. זה היה בשיא המלחמה. לבנון השנייה. מסתכלת עליי הסבתא ואומרת, את מוכנה לקחת את השם שלו? היא תלשה חלק מהקרטון של ההוגה, רשמה על זה שם ושמה לי בכיס. למחרת מול 500 ילדים, הפתק הזה מציק לי. השם יציל וישמור את רון. 500 ילדי מודיעין צועקים, אמן! למחרת מתקשרת אליי הסבתא ואומרת, רון היה מראשוני הפורצים לכפר בינג'בל. זה היה היום הכי עצוב במלחמה. הוא שם את היד על הידית של הדלת. הדלת נפרצה. מולו, מרחק 1.80 מטר, 4 אנשי חיזבאללה. הם רואים אותו. הוא לחץ על ההדק, אבל הכלי נשק לא היה תקין. הם זורקים אליו את הרימון יד, וביד השנייה מבצע תנועת ייאוש כזו. הרימון פוגע בכף ידו. הוא נותן איזה בומרנג שמיימי לחלוטין. הרימון יד חזר אליהם, הם התפוצצו ארבעתם במקום, והוא מההדף אף אחורה. רץ לפלוגה, תפס מכשיר קשר וצעק, סבתא, נולדתי מחדש! היא באה אליי, אמרה לי, סבתא, כשהוא ניגש לידית של הדלת, הוא לא ניגש לבד. עזור נא לי חברות, מי היו איתו? כמה מלאכים? מי יודעת חשבון? 1,500 מלאכים. 500 ילדים, לכל ילד 3 ממתקים. חברות, זה מציל ממוות. אז אני לא מצליחה להיות דרמטית כמו הסרטים שלך, אבל אני כן מנסה להביא קצת איזשהו חלקיק מהחוויה המאוד חזקה הזאת של החיבור, הכי מעניין זה לשמוע חרדים מדברים על צבא ככה בדרמטיות, אבל זה בריאות, זה פוריות, זה ניצחון, זה הצלה, ונעבור במעבר אחד לחלק אחר שהוא מאוד משמעותי בסעודות המנים, וכאן אני חושבת שהוא מאוד פמיניסטי, ושוב אני מתחברת אלייך, אבל הוא פמיניסטי אחר. ונשאל את השאלה, נשים וגברים, מי בראש? אז עונה אחת הרבניות, הגבר הוא הראש, וברור שהראש הוא חשוב מאוד, אבל אנחנו הנשים הצוואר, אנחנו מנווטות את הראש לאן שאנחנו רוצות. תשמעו בדיחה, כשקלינטון היה נשיא ארצות הברית, הוא נסע עם אשתו ברכב, הם עצרו לתדלק, אוקיי, כאילו, והילרי זיהתה את המתדלק כמי שהיה חבר שלה בשנות התיכון המוקדמות. כשהמשיכו בנסיעה, חייך בי להילרי ואמר, תארי לך מה היה קורה אם היית מתחתנת איתו ולא איתי. מה היה קורה, אנטה הילרי? הוא היה נשיא ארצות הברית, ואתה היית מתדלק במערב התיכון. או במקרה אחר, שהם ככה מתארות שאנשים הם הצוואר, היא מספרת הרבנית, תשמעו סיפור. האוטובוס לחדרה התקלקל ביום אוגוסט לוהט. הסדרן לא מצליח למצוא נהג שיאסוף את הנוסעים הכועסים משולי הכביש המהיר. הנהג, שנכנע בסוף, חושש מהצעקות של הנוסעים, ומחליט על פתרון יצירתי. הוא משנה את שלט האוטובוס לכיוון צפת. עוצר לכאורה בהתנדבות ליד הנוסעים הזוהמים ושואל, האם מישהו צריך לכיוון צפת? אוי, הוא נאנח. סליחה. אם ישמעו שאני לקחתי אתכם טרמפ, יפטרו אותי. אבל בואו, תעלו, תעלו. הנוסעים שחיכו שעתיים בחום עולים אחד אחרי השני, ובמקום לצעוק, הם אומרים אסירי תודה, תהיה בריא, שם יברך אותך, תבורך. כן, נשים יקרות. כל שאלה של איך אנחנו מכוונות ומנהלות את הגבר והבית. אז כמה תובנות, ושוב אני רוצה להתחבר אלייך ולמאמר של לאון ולוי. לעומת רבנים גברים, שבדרך כלל מספרים על ניסים שקרו שם בשטייטל, וכאן אולי אני אתחבר להרצאה הבאה, ובסוגריים התנצלות מכל הלב, אני צריכה לעזוב לערב אחר במדליר, ולכן אני אפסיד את ההרצאה הבאה, לפחות חלקה. הם לא מספרים שם על השטטל ולא על פולין ולא על מזרח אירופה. הם מספרים על הכאן ועכשיו. הניסים קרו פה בנתניה, פה בירושלים, פה בראשון לציון. משהו מאוד מאוד מחובר. ושוב, את דיברת על הנגישות שלהם בפייסבוק או באופנים אחרים. אפשר נורא להזדהות עם הרבניות האלה. אפשר לגשת אליהם, אפשר לחבק אותם, אפשר לקבל מהם ברכה. אפשר לתת להם יד, אפשר לשלוח להם וואטסאפ. וזה משהו שהוא כנראה אחד הדברים הכי משמעותיים בטקסים האלה חוץ מכל ההוא.
המנהיגות הנשים, במקום להתעסק באפולוגטיקה, או כמו שאמרו לי באולפנה, שאישה מתחברת לעבודת השם כשהיא מחליפה טיטול לילדים, הן לוקחות את זה למקום אחר לגמרי. הן אומרות, אתם הנשים, נשים מאוד מאוד חשובות. תהיו מתוחכמות, תכוונו אותו לפה, תכוונו את הבית לשם, אבל באיזושהי אמירה שבסופו של דבר מחזירה את האישה הביתה עם העצמה בלתי נתפסת. ולכן אני חושבת שזה בכלל לא משנה אם קוראים לזה פמיניזם כזה או פמיניזם כזה. יש כאן מנגנון עצום של כוח ועצמה ושמחה וכבוד לאנשים שמשתתפות באירוע. דיברת על זה שחלקן, ואני חושבת שאפילו רובן, נשים ממוצא מזרחי, חלקן חוזרות בתשובה בעצמן. ואחד הערבים שהייתי, הרבנית ענת נגר, שהיא עושה טקסי הפרשת חלה, היא עוד מוזכרת במאמר של אלאור, והיא ממשיכה, נתנה שואו מטורף אי שם ליד מאה שערים. ואני מסתכלת ככה מסביב, ורואה חסידת תולדות הארון, חסידת סאטמר, מישהי לא דתייה עם הקסדה שלה, אופנוע ביד, כמה דתיות לאומיות, כולם יושבות ומסתכלות עליה ככה. ואני אומרת לעצמי, כשחסידה מתולדות הארון באה להקשיב באוזניים קרויות לאישה מזרחית חוזרת בתשובה, כאילו הנה הגאולה באה. זאת אומרת, האנשים האלה שהיו לכאורה באיזושהי הדרה כפולה ומכופלת, גם נשים, גם מזרחיות, גם חוזרות בתשובה, בעצם מצליחות להיכנס ללב המיינסטרים, אפילו החרדי והדתי, והרבה דברים ככה נפתחים בפניהם. מעבר לזה, כל הנשים האלה, גם שראינו בסרטים שלך וגם שאני ציטטתי, אפשרו לעצמן מרחב של זמן ומקום. הם קמו ויצאו מהבית, בדרך כלל בשעות הערב, ואני מניחה שאני לא צריכה לתאר איך נראה ערב בבית ברוך ילדים, זה בילוי, אחרי הכל זה בילוי. זה הופעה, זה כיף, זה חברות, זה קבוצת תמיכה, הרבה פעמים האוכל נורא טעים, פשוט יצאו לאיזו חוויה מאוד מאוד חזקה, לפעמים באצטלה של ערב דתי או איזשהו ריטואל, אבל יצאו לבלות. הרבניות המקסימות האלה, אני מודה שהתאהבתי בהן מאוד, הן איזה מפגן כזה של סמכות, של עוצמה, של כוח, של ידע ושל אהבה בלתי נתפסת. הן פשוט נותנות לנשים האלה הרבה מאוד אהבה וכוח, ואולי זאת הסיבה שיש כל כך הרבה גברים, גם חרדים ליטאים וגם דתיים לאומיים, שמתנגדים בתוקף לריטואלים הללו. ותודה רבה לכם על ההקשבה, וערב טוב ושבת שלום. תודה על השאלה המעניינת. אולי אלכסנדרה תענה עליה בהמשך. אולי בסוף, אם יישאר זמן. אבל אני חוששת שאם נענה לך, אז נפגע במרצה הבאה. אז תודה רבה, שאלה מאוד מעניינת. האם זאת הייתה הצגה או הצמדות?